עכשיו אנחנו מארחים היום את אלמה זוהר, לפני שהיא תשאיר את שירה הבא. תגידי, היום יש דיבורים של אנשים בדרום תל אביב קשים על חברים שלך, הפליטים. הפליטים, מהגרי העבודה. הם אומרים שהם... אתה מבסס על מחקר שערכת בנוגע למצב הפוליטי באריתריאה, או שאתה טוען את זה? הם כולם באריתריאה? לא. אני אבל שם... המצב בפועל הוא שמדינת ישראל מעניקה להם סוג של חסות קולקטיבית, זאת אומרת היא לא מגרשת אותם בכלל, אבל היא לא בודקת את בקשות הפליטות שלהם, ולכן היא גם לא נותנת להם מעמד של פליט, לכן הם גם לא יכולים לעזוב את הארץ. אז כשאברי גלעד מניח שהם מהגרי עבודה, הוא מבסס את זה על אי בדיקה מוחלטת של כל הנתון, בקשות הנתון, של האנשים מסודן ומאריתריאה. עד כמה שאני יודע, 5% מהאנשים הם ראויים לפליטות. איך אתה יודע את זה, אבל? כי אני מנחה תוכנית בוקר ואני יודע מלא דברים, כי אני, יש לי מלא אייטמים. אני עוסקת מאוד ברצינות בנושא הזה של הפליטים, ואני די מעורה כמעט בכל הנתונים, ואני לא יודעת אוקיי, את זה. אוקיי, תני לי את שמות הפליטים הנמצאים כרגע בישראל, בבקשה. אבל בוא נניח שמכיוון ששנינו כן יודעים שהבקשות לא נבדקות, ושנינו כן יודעים, כפי שאתה בוודאי יודע, שפליטי אריתריאה לפחות מקבלים מקלט כיום כמעט בכל העולם, ושנינו כן יודעים שסודן, דרום סודן, הוכרזה כאזור האסון מספר אחת בעולם בשנה החולפת, אז אנחנו נניח שעד שלא ביררנו אנחנו לא יודעים, ואנחנו נסתכם בזה. יפה, תשאירי עכשיו שיר בנושא. בנושא? יש, דווקא יש לי שיר בנושא, אבל אתה רוצה לעשות את זה? זה יהיה נועז, כי לא התכוננו על זה בבית, ארז ואנוכי. מה? כבר שרתי אותו בתוכנית הזאת. נכון. בכל דור. שיר עם משהו בראש לך. אני אמצלם אותך באמצעות הסרטון שלי. שיר אהבה לחבר משותף שלנו, זה טוב? כן. יאללה. ונקרא, התרגשתי לקראתך. עזוב אותך פליטים, שוורצי חייס. שירי אהבה, זה מה שהציבור רוצה. מרירות. מרירות בגיל צעיר. התרגשתי לקראתך, עבור דירה, מחשבה אחת סלולה, בלתי נדעה. Thank you.
ביצוע לשיר הזה בדף הפייסבוק של המילה האחרונה, ברגע ששובאל יגבור להעלות אותו לשם, שזה יהיה בדרך עוד מעט. הצילום הוא יוצא מן הכלל, עם אפקטים נהדרים, ישר מהאייפון של שובאל.